مثلا ايام ما نسيت سرطان الزي، امتى بزخريم اسيتي سرطان البيتزا بتاع مارشميلو، نسيم بو את הסרטון אם לא יהיה למטה בקופסת המידע. ובסרטון ראיתי לכם שלט ושהבחורה מחזיקה את הקופסה הזאת, שזה קופסת קרמל שהוא נקרא מילק קרמל. ביפן אתם מבטאים את זה קצת אחרת, אבל זה הקופסה האורגינלית. הם כבר 100 שנה כבר בעסק ועושים כל מיני סוכריות קרמליות, והעיצוב הוא מאוד פשוט, קופסה כתומה כזאת צהובה, כאילו ממש וינטג'י של פעם שלא השתנה במאה שנה. אבל בגלל שיש להם את האניברסרי והמאה שנה וכל מיני דברים, יצאו להם דברים חדשים נשלשים, גם זה ואת זה ואת זה. ואני עכשיו ארסה לכם קצת טעימות ו... זה עלה לי 113 ין, זה הפוך. בבקשה, רק שתדעו, בוא נפתח. קופסה רגילה פשוטה, אין יותר מדי מה להסתובב. היא כנראה נשלטת ככה כמו קופסת גפרורים וטופי כאלה, לא טופי, קרמל כאלה, סוכרת קרמל. כסף פשוטה כזאתי, וזה הקובייה. מה כן? רך, לא קשה מדי, כי יש את הסוכריות האלה שהם קשים לשבות את השיניים איתם. לא, לא בכלל. מתוק. נתקע בשיניים, גם, זה התפקיד של הקרמל. וזהו. וזה מה שיצא חדש, גם אותו עיצוב קופסה, כאילו אותו גודל, רק נראה לי שזה יצא בטעם מנגו. ונפתח. הנה הקופסה, והנה הקופסה השנייה. אותו דבר, ונראה אם זה בטעם מנגו. נתקע בשיניים. יפה. אוקיי, צבע קצת יותר בהיר, צבע יותר. יותר קשה. אתה מוכן? כן. גם מתוק. בטעם מנגו. לא משהו פה. כמה רעד מתוק, קשה לי לישה. בוא ניתן משהו יותר הגיוני. אז מה בא לכם? אוקיי, זה הקופסה, זה 222 קלוריות ל-42 גרם, כל זה 42 גרם. אוקיי? אוקיי, בוא ננסה. לא קופסה, מאוד דקה, היא לא גדולה בכלל. אני אפתח מפה. אוקיי, יש בפנים שקית. צריך לפתוח את זה ככה. אתם רואים? איזה נוצצים הם? יפים. זה נראה שיהיה לי טעים. טוב, יש לזה ריח חזק של קרמל. ביסקוויטי כזה, ועם קצת מילוי קרמלי. יותר נחמד, משהו שנתקע לך בשיניים. סבבה, אז אפשר לסגור את הקופסה,
ללחוץ אותה ולהסתבך איתה. טוב, לא הצלחתי, אז בוא בוא נתחיל עם הבא. זה זה נכון ככה, ופותחים אותה. איפה האופנינג? יש לי כל מיני כיפובים פה וכל מיני דברים כאלה. הנה, מצאתי. נתחיל את פה. טוב, אופן. הבנתי. פשוט תחפשו את החצים. גם שקית, כל שקית, קופסה בתוך שקית. שקית בתוך קופסה. ארוז יפה, הכל גאוני. הנה נשנוש. נראים לי סוג של משהו עם פצפוצים כאלה. כאן, דם פקשפוצים כאלה. נכון? מתוק. מאוד קרמלי. גם לא אהבת גם? לא מתוק. אין שלוש מתוק. אז בוא נלך לאחרון חביב. לפני שיהיה לנו כאב בטן. זה העיצוב מחברת מורי נגה. שכחתי להגיד. אבל שיהיה. זה יפה, אני אפשר לתת למישהו. כאן בפנים יש מקלות כאלה. הנה זה, זה ככה זה נראה בקופסה, כל המקלות האלה. זה יופי, ככה לא מסתבק לך בקופסה ומבולגן, הכל יפה מסודר. שוקולד לבן. זה דווקא אהבתי מכולם. אני אישית אהבתי את זה מכולם. זה כל כך פחות מתוק מהשאר שקשה לי לטעום אותו. קרמל זה משהו מתוק. טונה של סוכר, איך שמכנים את זה, אני יודעת. אז זהו, זה כל הטעימות. רציתי להראות לכם על המוצר הזה כי הוא נמצא בכל מקום, כמעט בכל סופר, והוא פשוט קרמל. וכנראה בגלל שיש לו כבר 100 שנה אוניברסרי, אז הם שמים את זה בכל מקום. אם זה הפיצה, אם זה כל הנשנשים פה. שנה שעברה היה גלידה, דווקא היה לא רע בכלל. רציתי לעשות סרטון ותבינו קצת מה אוכלים ביפן. וזהו, אני מקווה שנהנתם. אל תשכחו לעשות לייק ולשתף לכל העולם ולכתוב לי מה אתם חושבים ולהירשם, סבא, קליק.